מעצרי פלסטינים בידי הצבא זה לא ניוז, אך מעצר חמורים, כפי שקרה השבוע בדרום הר חברון, זה אולי משהו חדש. מעשה שהיה. מה הבעיה? תגיד את זה עוד פעם? תגיד את זה עוד פעם? החמור מוחרם? זה דבר חדש, למה הוא מוחרם? דשא, למה הוא מוחרם? מהסצנה עולה כי חיילי צה"ל לקחו על עצמם משימה נוספת, פיקוח על גניבת חמורים תוך ניסיון בירור מי בעליהם. מבחינתי זה גניבה, אני כאן מונע גניבה. מה הוא גונב? לא יודע, גונב חמורים, אולי גנב. הוא גונב חמורים? אולי גנב לאבוק בית החמורים. לא, הוא לא גנב לאבוק בית החמורים. לא יודע, אתה אומר. תביאו רק לחמורים מים בבקשה, ומספור שיהיה להם ככה קוב טוב לאכול. תקליט גם את זה. מים מינרלים. מהקולר. לאחר זמן מה החליט המפקד להחזיר את החמורים לפלסטינים. אין ספק שאכן יש מחסור בחיילים בצבא ודרושים למשימות כאלו עוד אלפי חיילים חרדיים לחיזוק השורות.